תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. הפלטפורמה החדשה לשידור והפקת תוכן בניו מדיה. אוניברסיטת אריאל בשומרון. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת. היי, והחיים יפים כל כך. נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. שלום וברוכים הבאים אולי לתוכנית האחרונה של החיים סבירים כאן בשידורי קול אחר, וכיאה כמובן לתוכנית האחרונה נדבר על מה עושים כשמגיע הסוף ואיך מזהים שהוא מגיע. נבדוק האם ג'וני סוף סוף מצא עבודה, וגם ננסה להבין מה באמת הולך מאחורי הקלעים של חתונה ממבט ראשון, ואיך להזזל כל זה קשור לביונסה. איך באמת? כל זאת נדע בהמשך. אז לפני שבאמת אנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד שלום בפעם האחרונה, ויש לציין לשמחתי, לצוות התוכנית שלנו, המפיקה איפה טסלר, העורכת מוריה שמרלר, הסטאג'ר האהוב שלנו עם קצת פגום ג'וני פרידמן, ולצידי כנראה בפעם האחרונה בהחלט ידידי היקר אורן רודקין. מה שלומך? מה שלומך יקירתי? נהדר וקולח. אז אני מאוד שמח לשמוע. אני רוצה, כיאה לעונה הזאת, טלר, כל העונה זוכרת, אם את זוכרת טוב, הבאתי לנו סיפורים חמים מהתנור שקרו בבוקר. אוקיי. אז תן לי סיפור יותר חם. אז אני מביא לך סיפור שקרה, ממש קרה היום. אוקיי, מה קרה היום? אז לפני כמה ימים איבדתי את הצרור מפתחות שלי. סיפור חיי. סיפור חיי. יו, אני נזכר בעצם עכשיו שלפני איזה חודשיים, את איבדת בעצמך את נכון. הצרור, איזה מצחיק, אבל לא היה תוכנית, אז לא יכולה לספר. אז עכשיו תקשיבי לסיפור שלי. תוכל לספר. בקיצור, איבדתי את הצרור מפתחות, ואז היום בבוקר אמרתי לשותף שלי, שומע יוד, בשביל לשמור על הפרטיות, שומע יוד, אפשר את המפתח שלך, אני אשאיר אותו בארון חשמל, שנמצא ליד הדלת. מה ארון חשמל? אז זהו, באתי לשים בארון חשמל, בעל הננן כזה ולצאת. ואז בדיוק השכנה פתחה את הדלת. ברור, ועכשיו יודעת איפה אתה... יודעת דבר ראשון איפה אתה גר. נכון, אנחנו ממש גרים דלת מול דלת, ויודעת איפה אני גר. חמור מכך. חמור מכך, היא בדיוק יצאה כשבאתי להסתיר את המפתח, והיא ראתה את מקום המסתור שלי. ארון החשמל. ארון החשמל ליד הדלת. וואי, אחרת היא לא הייתה מגלה את זה בחיים, אה? זה מטורף. עכשיו, באותו רגע עבר לי לעצמי בראש, אמרתי, וואלה, מאי, עכשיו תבוא תגנוב, לא? תבוא, תיכנס כאילו שאני אלך מפה ותיקח את המפתח, תיכנס נימה. נכון, ואז אמרתי, וואלה, אני אשבור לה את הבית אם עושה דבר כזה, אני אחכה גם שהיא תחביא את המפתח ואני אכנס לגן. אז זהו, מפה לשם אמרתי, טוב, אז אני אשנה מקום, שמתי מתחת לשטיח. די, נו, זה חמור, זה חמור, זה חמור. זה מקום הרבה יותר טוב, כי היא לא ידעה שהעברתי בתכלס. אוקיי, ואז מה? ואז היא לקחה לך את המפתח ואיבדת אותו? אז זהו, בסוף המפתח היה בתיק כל הזמן הזה. אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר. אז אני חושבת שבשביל לממן לך, דבר ראשון, את כל המפתחות העתידיים שאולי תאבד, כי המוח שלך כנראה נמצא בגלות, אנחנו יוצאים לחסויות קצרות כדי באמת לתקן את הנזק. אנחנו צריכים מפתחות, אנחנו צריכים בית. אופטלגין. אם אפשר אופטלגין. מתחילים. אוקיי, עכשיו לעסוק בדברי תורה. קדימה, אחריי, ובפי כל עמך בית ישראל. קדימה. ובפי כל עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו, וצאצאינו. כל הכבוד, עוד פעם, עוד פעם. כן, יפה. שלום, אני רוסלנה, ואני הולכת ללמד אתכם איך להיפטר ממפתח שלכם, שאיתו עליתם. במדינת ישראל, ששונאת את כל מי שמדבר טיפה שונה ממנו. עוד פעם, כן, יפה. אני מזמינה אתכם למשפחה שלנו, להגשים את עצמכם כל יום מחדש.
ולא לשכוח מנין באתם. וואי, איזה יום ארוך היה. אני מתה לישון, איזה כיף שהולכים לישון עכשיו. וואי, אני גמורה. אוי, מיטה שלי, התגלגלתי לך היום. יו, מה? יו, איזה רעיון. יו, זה באמת רעיון טוב. טוב, מחר אני אכתוב אותו. אני כל כך עייפה. מחר. מבטיחה שמחר. בקרנית, זה לא יקרה מחר! גם לך נמאס מרעיונות חוזרים ונשנים שלפני השינה? לא עוד! גם אתה מוטרד ממחשבות קיומיות כמו חוץ מהאות למד? מה ההבדל בין אוסטריה לאוסטרליה? לא עוד! חדש! בחנות האסטרולוגיה הקרובה לביתכם! מתמלל רעיונות שלפני השינה! ועכשיו, עוד יותר חדש, מהדורה גם בעברית! רק ב-89 שקלים ו-90. יש רק שווארמה בתוך פיטה, לא אין טחינה ואין צ'יפס, רק באבן גבירול פינת ארלוזורוב. מסיבי מקצוע, מסיבי מקצוע עם ג'וני פרידמן. שלחו אותי לבדוק מלא מקומות ו... כבר מלא פעמים אמרו לי מה לעשות, וזה נמאס כבר, ויאללה. אז נראה לי שהפעם אני... אעשה מה שבא לי. והבנתי שהתחזוקה מחפשים עובדים. הולך, ליבה. הולך, ליבה. בסדר? שוני. נעים מאוד, שון. שון? אני חושב שאתה יכול לתרום הרבה. מה אתה אומר? תסביר לנו קצת על מה אני צריך לעשות? כן. Let's go, let's go, let's go! מה זה הרכב הזה? זה המיול שלה. זה סופר את הכלים שלה. ומה אני אמור לעשות עם זה? אני יודע לצעוב במיול, עכשיו בגלל אורק אני צריך לסדל את הדלק וזהו, נגמר היום. איך? יפה מאוד, יפה מאוד. ג'וני, אני... שרת אותנו באמת חסרי מילים. ספיצ'לס. ספיצ'לס, כן? כן. מה באמת עברת שם? איך אתה חושב שהלך לך? במה אתה חושב שאתה טוב? אני חושב שאני יודע לנהוג יותר טוב עכשיו. למרות שזה נראה סבבה מלכתחילה. אוקיי. ולעתי קיבלתי את העבודה, אני מחכה כבר לתשובה מהם, אני לא יודע. כאילו נראה, אני כבר הרבה זמן מחכה ואני אופטימי. רק שנייה, ג'וני? רק שנייה, ג'וני? כן. שים סימנדר עצוב. אני... רק רגע, אני מקבל פה מסרים סבלימינלי מההפקה. הבנתי שיכלו לך בעצם הצלחה בהמשך הדרך. אוקיי. אבל אתה כנראה לא ממשיך ב... לא נורא, בסדר, סבבה, ממשיכים בחיים, הכל בסדר. נראה שאתה לא מבואס מדי. איזו גישה נהדרת לחיים. טוב, אז אם אפשר את מד ה... יכול להקדיש שיר? רגע. מה?
אנחנו רוצים לפי מד הסבירות, אוקיי? להיפטר ממך רגע. אוקיי, לפי מד הסבירות אני חושבת שאתה באמת לא מגיע לך, אתה לא ממוקם על הסקאלה, אוקיי? אתה באמת. אתה ממש מוזמן אפילו לקום ולצאת מפה, באמת היה לנו, אנחנו עושים לך פיתורים כפולים. לאלתר. אוקיי? אז בוא תקום. מה, ביקשת להקדיש שיר? אני רוצה להקדיש שיר. אי אפשר, קדימה, לצאת החוצה. תודה רבה. תודה. ברוך השם. אשא עיניי אל הערים. אוקיי, אוקיי, אתה נראה לי הייטר מתמיד היום, אז כן, מאזינים יקרים, מי שהצטרף אלינו רק עכשיו. היום אורן בחר לסנוע את הנושא הכי מתבקש שיש, זוגיות בקרב בני דור ה-Y. בהחלט. בהחלט כן. זה הנושא שאני בטוח שבוער בכולנו ברגעים אלו ממש, טלר. בייחוד אחרי הקורונה, אתה אומר. בייחוד אחרי הקורונה, טלר. אבל למה ככה? למה דווקא דור ה-Y? למה דווקא דור ה-Y? טלר, לא עבד לי זה, אז עכשיו אני איתך. למה דווקא? למה דווקא דור ה-Y? למה אתה שונא דווקא את דור ה-Y? למה אני שונא את דור ה-Y? כי קודם כל, אין כמו להיות אוטו-אנטישמי, מבינה? תסביר. אוטו לשנוא את עצמנו, כאילו. אני חושב שאנחנו בזויים כדור, אני חושב שאנחנו בוחרים בחירות לא נכונות, אנחנו מתחרטים מהר מדי, תמיד אומרים לנו כמה אנחנו לא בסדר, כמה אנחנו לא מספיק טובים, בין לבין, נופלים בין הכיסאות. אתה לא חושב שזה בגלל שאתה כזה נמצא בין לבין באמת? אתה לא חושב שאולי אתה באמת נמצא את מה שקורה? אז זהו, יש נקודה במה שאת אומרת, אבל לי מפריע שיש עוד אנשים שעושים דברים של בין לבין, כמו להתחתן פתאום בגיל 22. זה באמת חורה. זה באמת חורה, אבל אני חושבת שהדור שלנו לא מאפשר את זה בכלל. אני חושבת שיש בעיה מאוד, הרבה יותר גדולה מזאת. כאילו, אנחנו לא יכולים אפילו להביא את זה לידי דיבור. יש לך דרך איכשהו להסביר את זה למאזינים שלנו, למה אנחנו לא מצליחים באמת בתור דור ה-Y אז תראי, במילים אני קצת מרגיש שיהיה לי קשה יותר, אבל אני אראה לכם. ברוכים הבאים לפרק נוסף של מנותקים, פודקאסט דוקו-ריאליטי המציג את היחסים המורכבים של צעירים רבים בינם ובעיקר לבין עצמם. והיום, נופר ובועז. היי, אז אני נופר, בת 26 מגיטית. אני ככה לפני הדייט שלי עם בועז, והיום אנחנו חוגגים את הדייט הרביעי שלנו. ופר, עד כה אני סופר מבסוט עליו, שרמנטי, מסוכס, מחוספס, שולח לי ככה בבוקר, בוקר טוב מאמי, בלילה, לילה טוב מאמי, בדיוק כמו שאני אוהבת ומצפה. אבל יש לי עוד ציפיות שכמובן הוא חייב לעמוד בהן, אחרת לא נוכל להתחתן. אהלן, אני בועז בן יצחק. סתם. אני בועז, עוד מעט בן 28, מגדרה במקור. וזהו, רגע, עכשיו זה מצלם כבר עכשיו הדבר הזה? זה מקליט? או שאני... מקליט? עכשיו מקליט? הלו, מקליט? טוב, אני פה במסעדה, חכה ל... האמת, לא בטוח מה השם, ועד שאני לא אסגר, אני קורא לה מאמי. זה דייט, נראה לי זה דייט שני, לא? שלישי שלנו כבר אולי? לא יודע, לא נעים לעלות את זה. וואלה, מעניין אם יהיה מין היום סוף סוף. ברור, ברור שלא יהיה מין היום, ברור. אנחנו עדיין לא בדייט החמישי, ויש את חוק הדייט החמישי, שזה חוק יזיין ובא לי עבור, ואין שום פאקינג מצב שאנחנו מזדה. רק תראו, האמת שסבבה והכל. ואני מתחיל להיות כבר רעב. 9:06. נראה לי אני אזמין איזה פתיחה שתהיה מבסוטה, בטח רעבה. איך עוד שלי איציק, איזה קטע? מה קורה? וואלה, איזה עולם קטן. המלצרית שלי? זאת האחות השבורה של איציק. זאת שהייתה עולרת עם טייץ שהיה יוצר למשולש פה למטה. איזה אחות של איציק זאת. גם הוציאה לי צ'יפס בחינם. מקווה שלא יתקרר.
טוב, אני פה מחוץ למסעדה, ואני אשכרה רואה אותו, אחרי שהזמין פתיחה, מבלי לחכות לי, צוחקת במלצרית, שמה לה היד, מסתכל על המשולש שלמטה, מה נסגר? טוב, נראה לי אני רואה אותה. ממי! פה. 3, 4, ו... טוב, אז אני ובוזי פה בדייט שלנו, ואת האמת שסופר לא מביך ומרגיש הכי טבעי שיש, ו... מה, למה אתה כזה אדיש? היי, אנחנו פה בדייט הכי טוב ever, איזה כיף לנו! מה, אבל למה אתה כזה מתלהב? אתה לא מבין שזה כאילו זה מוריד, באיזשהו שלב זה מוריד, שאתה מתלהב, צריך להיות באמצע, לא אדיש, לא מתלהב, אולי תלך לשירותים, תלך לשירותים קצת? אני אלך לשירותים, אני אלך לשירותים. טוב, הלכתי לשירותים, ותשמעו, אין ספק שאם הפסוד עליי בדוק יהיה מן היום. די, גירית, די, די, גירית, אני לא יכולה יותר. תקשיבי, אני הייתי הכי מאוהבת, ופתאום, אפס משיכה. אני צועקת, הוא בשירותים, די, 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 לא, זה לא זה מה שאת עושה עכשיו. הוא גם מסריח, יש לו ריח של כיסא כתר מאובק, שיוצר סוג של כמו ריח של בית צ'כי, אבל לא, ואני אומרת לך, הוא בטוח יזמין אותי עכשיו אליו. הוא יזמין אותי, ומה? ומה אני אעשה? ומה אחר כך? מה, אני נתחבר לטינדר? מה, אני נמצא תוכנית גיבוי? רואה פה משהו, זה לא מצחיק, אני מנסה פה לפתוח את הזה של השירותים, לא איך קוראים לזה, זה הידית, אבל לא נפתח, נראה לי ננעול איזה סרט. אין, וגם אין פה גליטה להתקשר אליה, איזה סרט. מאמי, מישהו? טוב, אז אני ככה פה עם שון, הברמן, הוא ככה ראה שאני לבד, 40 דקות. והוא החליט ככה לפנק אותי בכמה וכמה דרינקים וזהו, ונראה לי שאנחנו פשוט נמשיך אליו ככה אחרי המשמרת שלו נראה מה נסגר, כנראה נלך אליו הביתה ושלא תראו אותי ככה, אני מה זה לא עושה את הדברים האלה לפעם הראשונה אבל אין איתו, זה פשוט מרגיש לי אמיתי, מרגיש לי כנה חוספס כזה, שרמנתי בול כמו שאני אוהבת כמו בועז המניה כזה, כבר 40 דקות אני מחכה לו מעניין מה נסגר איתו, הוא יודע שהמשכתי הלאה? במי נופר תבחר? האם יהיה דייט רביעי? חמישי בעצם? תלוי את מי שואלים כל זאת ועוד בפרק הבא של מנותקים יאללה ביי ובכן, אורן ידידי, אני הבנתי לגמרי למה התכוונת, אני מבינה לגמרי למה בסופו של דבר גם אם לי טוב עכשיו בזוגיות יכול מאוד להיות שאני אהיה חמדנית. זה יכול להתהפך ממש בין רגע, טלר. אוקיי, אז אני אדע לאחוז ברגע ולעשות לימונדה מכל מה שחמוץ לי. ובמיוחד בשביל זה הגיע הזמן לשמח באולפן, עצוב בבית. שמח באולפן! עצוב בבית. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. אז בפעם האחרונה בהחלט לעונה זאת אני רוצה להגיד לא בחפרה ושלום גם למוריה שמרלר. אל תהיה שמה כל כך עצוב אורן, כאילו חיים לא נגמרים אחרי התוכנית הזאתי. אוקיי. מרגיש לי קצת ריקני פה, ואני ממש קווה שהבאת לנו איזה משהו משמח. יש משחק, יש פיצוחים. הבאתי משחק עם פיצוחים ואנרגיות מטורפות, אתם מוכנים לזה? יאללה, חדש, רגע לעצור. לחשוב על חנה לסלו. סקסס, קדימה. יאללה, חנה. אוקיי, המשחק הוא ככה. יש שיר ברקע. כן. והמטרה שלכם הוא לדקלם אותו. מה זאת אומרת לדקלם אותו? להגיד אותו במילים, לדבר. לא לשיר אותו כאילו? לא לשיר אותו. אם אתם שרים, אני אספרת לכם בנקודה. בסוף הסרט... כמו ליאונרד כהן. כן, רק אם יש שיר של ליאונרד כהן, אתה לא יכול לדבר אותו, כנראה תצטרך לשיר אותו. אז אני מקווה שלא שמתם לנו את ליאונרד כהן. אנחנו נראה ואנחנו זה. אורן, אתה רוצה להתחיל? כן. יאללה. מילים ממש כאן מולי. לא יכול לקרות מצב שלא תראה אותי. בלתי אפשרי שתלך ברחוב ותעבור לצד שני. אין סיכוי, זה לא תלוי בך או במה לבשתי. זה פשוט נוכחות עצבנית אדירה שאני לא יודעת מה ירשתי. אני חושב שכדאי להנמיך טיפה את ה...
שישמעו כמה מוצלח אתה. יפה מאוד. קדימה, אנחנו. תמשיך. מה פתאום? לא שתלטנית. בזמן שלי חשוב כמו גבר. אתה שרת, הוא שר. זה אם לא תתקשר ותתחיל לחזר. לא להתערב. אבל את מפריעה לי לא לשיר או כן לשיר. וכשאני אגיד, אתה ת... ועכשיו תפסיד. היי, עכשיו שרת. כי זה מה שהיא רוצה וזה מה שהיא תקבל, בבקשה. אמרו לי בהפקה להפריע לך, מה זה? אוקיי, זה היה אורן, תודה אורן. טלר, את מוכנה? כן, אתה מוכן? Go for it. וואו. אוי, אוי, אם את רצינית, בטח את יודעת שיש לי תוכנית. בטח את יודעת. בטח את יודעת. אבל אני אמיתי. בטח את יודעת שהיום את איתי. בטח יודעת. בטח יודעת. אני לא מאלה שרואים אותך. יש שרוצים אותך. תני לי רגע לעבוד. בואי נהיה הזוג הזה. אם אתה הסוג הזה חתונה, תקחי את הלב שלי מתנה. נו, בבקשה, בואי נהיה. בבקשה, הזוג הזה. אם הסיפור הזה מיותר, בסיפור שלנו מותר. לקנה? יפה, יפה. לקנה? אהבת? בטח. אהבת? נראה שממש אהבת. מאוד. נראה שממש כואב לך. ממש... וואלה, טלר? נראה לי את ניצחת בסבב הזה. תודה רבה, נראה שאורן לוקח את זה די בקלות, אז בואי נביא לו את השיר הבא. אז טלר ניצחה ו... בואי ניקח את הזוג הזה. בואי. קדימה. יאללה. יאללה בנזין! קדימה, נראה לי שאתה... זה שלך, זה שלך. קדימה. השבוע מתחיל. מאוחר כרגיל. שתדעי, טלר. עוד הוא גם לפני המילים. כן. אין לי כוח לקום, אין לי חשק לכלום. נראה ככה. ממש, זה עמוד שלך היום אורן. יום ראשון דיכאון. איזה יום היום שלישי? ויום שני עצבני. יום שלישי שידור אחרון. הופה. ורביעי מיותר. כנראה שבאמת מיותר במצב שלנו. יום שישי, את יודעת, טלר? סליחה, כבר בלחת. מישהו פה הפסיד איזה משהו קטן. מישהו שכח מתי מגיע הפזמון. הוא לא יודע מה קורה מחר. יום שישי, את יודעת? הפסדים לאורן. יש בעיר מסיבה. אוקיי. אבל נשארים בתכלס כל הלילה שם. עד מתי? עד העונג הבא, לא? לא, זה המחשב... נפסל, פסול ומפוסל, נשמה. אני מבקשת להפסיק את השיר הזה. אוקיי, אורן, אוקיי. אני נותנת לך צ'אנס האחרונה. איך שלוש הגעת? לא יודע, אני איפה מרגיש מדה, אותה... איפה מד הניקוד? נכון. יש לנו מד ניקוד שכולם ידעו שאני המנצחת? לבינתיים כן, את מנצחת. אוקיי, מה השיר הבא? אז אני חושבת שאת השיר הבא אתם צריכים שניכם. שנינו. שתיים אחד. יש, עכשיו טוב לנו. סליחה, סליחה, את בבת איטליה. אוקיי, מחזירים לי את הסבב שלי. כן. אוקיי, בסדר. יאללה, מוכנה? כן. נתרכז, טלר, להיכנס לזון. אורן, תעשה שמח. צא החוצה, תתייבש בשמש. לא רוצה אותך כאן, בדירה. תצא מה נראה לך. כל מה שהיה בינינו אמש, אתה לא יודע בכלל. התהפך להיות פתאום נורא. אתה יודע מה חשבתי? אני חשבתי שיהיה גן עדן. ואתה יודע מה? אתה חשבת שתפסת גל. אתה יודע מה צריך לעשות? צריך לקשור אותך בחבל. למה? אחרת אתה לא נאמן בכלל. וואלה, הייתה לנו אהבה די קצרה. אבל אתה, אורן, הפכת לצרה. וואי, וואי, מה אמרה לי? יאללה, לך הביתה, אורן. היי. כי אני מנצחת אותך, אני לא עונה. אסרת. מרשה לעצמה לשיר, אה? From above, I will call to the police.
So invite so life because you don't have some choice. את מצטערת להגיד לך, אבל גם פה את נפסעת, כי למה? את פתאום משאיר באמצע כל הפזמון. כן, מה את נסית לאמור ככה? אני נכנסת לזה, אבל בזון גילו, בתורה. אבל זה היה יפה, היא עשתה, היא עשתה קצת האלה ורילינו את הדיקנדוס, נהג דאט. הרגשתי כאילו, אני ממש טובה, חבל. הפערים. זה היה טוב, אבל כן. אז מה, יש עכשיו שובר שוויון, יעני? שובר שוויון, ואתם שניכם ביחד, שכים אותו, מוכנים? בהחלט. בואי אליי, ידידי. בואי אליי. איי. רוצה? לא, אבל אנחנו מחוצלים. הוא יכול לבוא אליי? לא, אסור. אני עדיף שלא. In my direction. Yeah. Sultans fall for that. מה זה, אבל זה... To another situation, into heaven. אורן, מה קרה? אתה מכיר, זה לא בית. זה לא בספרדית? My sunrise on the darkest day. Yes. Got me feeling some kind of way. Make me wanna save your every moment slowly, slowly. אני לא יודע, זה קשה לי השיר, זה בעברית, מי שרת בעברית, אנגלית. בעברית, זה באנגלית. אני מכיר את זה בלעז. יש שיר אחר, זה... אני מכיר את זה בלעז. כל כך להסתיר. כן, זרמו, יאללה. איזה הפקה אמריקאית יש לנו, אה? תואלת, זה נימל יוסו יהיה מטל. נבו יהיה מנכל אלו נאמר דל פלן. סולו קונטנסל לסלק, סלק פולסו. קוארדה. אני מגיל כישוף בינתיים. יא מאסטה גואנטה מדס פלון, אז מה? אילה פולטו. תדעו וסתיר מס. אסטו היי, סתיר טום פרולה סין אפורו. דס פסיטו. דספסיטו. דספסיטו. אפשר לגול אתכם, זהו. גואלים. אז שניכם הפסדתם. מה זה שנינו הפסדנו? ככה... אבל בחיים האלה, בחיים האלה כולנו מנצחים בעצם. חיים סבירים. ואין מה לעשות, שניכם הפסדתם, אבל כן, הנה, אפס אפס אתה רואה? טוב, לפחות אנחנו שוב פעם באותה נקודת פתיחה, שזה כבר נהדר. מעולה. טוב, מה אני אגיד לכם? אז הגענו לסוף התוכנית. בהחלט. כן. אני לא כל כך טובה בפרדות, אבל נראה לי שאורן טוב בזה. היום אתה נראה לי כמו מישהו שממש רוצה להיפרד. כולם בסדר עם זה שאורן בעצם... כולם בסדר עם זה שאורן יעשה את הסגיר? מוריה, את בסדר עם זה? אני אחלה. את בסדר עם זה? אורן, אתה בסדר עם זה שאתה ממשיך את הסגיר? אני לא. אני לא בסדר עם זה. ג'וני. ג'וני, מה אתה עושה? ממש, ממש לא בסדר עם זה. מה אתה עושה בהרצליה? אני ממש לא בהרצליה, אני ממש כאן, אוקיי? מה? זה ממש משגע אותי שאתם... שאתם כאילו חושבים שאני בהרצליה. מה זה אחרה הזה? מה? אני לא מבינה. אני לא מבינה. תקשיבו, אתם יודעים ש... אני מה זה לא מה שאתם חושבים, אוקיי? וזה מה זה מפריע לי? מה זה מפריע לי? אני לא סטאג'ר, אוקיי? אני לא סתם איזה נספח לאיזה תוכנית חיים סבירים. אני אפילו זה שקניתי לפני כמה שבועות, אני קניתי את התוכנית, סבבה? את המה? את התוכנית הזאת. שים לי אנדר רצח. ואתם... אתה קנית את התוכנית, ג'וני. כן, קניתי את התוכנית, ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, בוא נבדוק, בוא נראה את טל ואורן ששמעתי עליהם כל כך טוב. וואלה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? מופתע מהחרה הזה. ממש, ממש מופתע מזה. אבל ג'וני, אתה היית ממש גרוע בכל המקומות שהלכת אליהם. לא, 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 אני שיחקתי את זה. כמו שאמרתי, אני מה זה לא סטאג'ר. אומייגאד, איזה טוויסט. אני עשיתי אקזיט לפני כמה שבועות. אמרתי, אני אקנה את התוכנית, כי אמרתי, וואי, יש פה פוטנציאל. בונה, טעיתי בגדול. מה זה חרה? אז מה עושים? מה עושים במצב הזה? מה עושים במצב הזה? אני אאלץ לקחת אנשים אחרים. אוקיי? מה עם ההפקה? מה זה... גם אתם, גם ההפקה, אין פה מישהו אחד חוץ מנטלי שיודעת לעבוד. מה עם טל האור? אין פה. טל האור, טל האור. מגיע, מה לעשות? אפשר כוס מים? רק? אני לא יודעת. תגיד לי, אתה חצוף? אתה דפוק? מה? קום, קום. קום, צא, צא. המונית למטה. אני נורא צמא. המונית למטה, תצא עכשיו. למה? אני לא רוצה לראות אותך יותר. לא רוצה לראות אותך, אותך. את ההפקה העלובה הזאת. וואו, טוב. אז מאזינים יקרים, אני ממש מצטער על כל החרא הזה שראיתם. וכנראה שלא תהיה עונה הבאה, ואין מה לעשות. החיים? החיים די סבירים. למרות שלי הם סבירים, לכם אולי סבירים מינוס. אם לא פחות. אני משוק. יאללה, צאו. כן, באמת? אתה עוד פוריל? מה, אני אצא? פוריל, פוריל. באמת יש מונית אבל? למטה, למטה, קדימה. יש מונית? ביי. אגב, הנה, קחו, קחו. יש פה שטר. שימו את זה עליי ככה לתרופות. למה, אתם צריכים את זה דחוף, אוקיי? דחוף!
בוא, יש כסף, אורן, יש טוב, בואי נקנה פיצה, שמעת אותי? קדימה. כן, ביי, ביי. סו.